שמי יצחק וילי מבית הספר שפירא בנתניה. מטרת פרויקט המטוס, מדע טכנולוגיה וסביבה, היא לעודד תלמידים לבחור במקצוע הפיזיקה כמקצוע מוגבר. ניקח תלמיד שכל מה שמעניין אותו זה כדורגל. נסביר לו את בעיטת הבננה של רוברטו קרלוס מבחינה פיזיקלית, נסביר לו שהרעיון שלה הוא אפקט מגנוס, וכאן נדלק הניצוץ. נבנה סביב זה פרויקט, דוגמה, אפקט מגנוס בכנף של כלי טייס בלתי מאויש, שמקנה לתלמיד 2 יחידות בפיזיקה מתוך 5 לבגרות, ואם הפרויקט יהיה בין הפרויקטים הנבחרים, התלמיד יקבל 5 יחידות נוספות. ומה קיבלנו? תלמיד שמסלול חייו כלל הרבה מאוד כדורגל, מכיל כעת הרבה פיזיקה, ולא סתם פיזיקה, אלא פיזיקה מתוך אהבה ועניין. מדובר בסיפור אמיתי שהסתיים בציון לשבח ממכון ויצמן, ושנה לאחר מכן קיבל מקום שני בתחרות מדענים צעירים בירושלים, והוזמן לייצג את ישראל בארצות הברית. ובנוסף זכה במקום הראשון בעולם בתחרות צעד ראשון לקראת פרס נובל בפיזיקה שנערך בפולין. ברגע שמצאת את תחום העניין של התלמיד, את המעיין הנובע שלו והתחברת אליו, התלמיד יוביל אותך ללמד אותו פיזיקה, מתמטיקה, מדעים, אנגלית, תכנות וכל מה שתרצה. הפרויקטים במיזם, כמו התלמידים, רבים, שונים ומגוונים, ומשלבים את כל מה שהתלמידים מתחברים אליו. הפרויקטים עוסקים באווירונאוטיקה, רפואה, עזרה למוגבלים, סיוע למקומות מוכי אסון וכדומה. הפרויקטים נעשים בשיתוף אוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטת בר אילן, אוניברסיטת באר שבע וחברות הייטק מתקדמות.